שלום לכם. לא פעם כשאנחנו רואים אדם שומר מצוות, מבצע איזושהי פעולה שהיא לא מתאימה, אנחנו שומעים נשמות טובות שאומרות לו, קודם כל תהיה בן אדם, אחר כך תשמור מצוות. האם המשפט הזה נכון? מסתבר חברים שהוא נכון מאוד, למרות שאלה שאומרים אותו לא תמיד יודעים להסביר למה הוא כל כך נכון. אז למה הוא נכון? פשוט. אנחנו למדנו במשניות הקודמות שתכלית עבודת האדם בעולם הזה היא להגיע להרגשת השם, להגיע לדבקות. אלא שהדבקות והרגשת השם הן תלויות בהשתוות הצורה, כלומר בבניין המכנה המשותף שלנו עם הקדוש ברוך הוא. וכיוון שהקדוש ברוך הוא רק נותן ולא לוקח, לכן העבודה שלנו מתחלקת לשני חלקים. לצמצם עד למינימום את מה שאני רוצה בשבילי, ולהעצים עד למקסימום את מה שאני רוצה בשביל הזולת. השאלה חברים, האם יש לנו מדד שאיתו אנחנו יכולים למדוד, האם הגענו לפסגה? מהו אותו מקום שכשהאדם מגיע לשם הוא יודע שהוא הגיע אל תכלית ההשתוות האפשרית בעולם הזה? ובכן חברים, גם התשובה על השאלה הזאת פשוטה מאוד. אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. ולמה ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה? כיוון שוואהבת לרעך כמוך זה אדם שהגיע למדרגה שהוא מציב את הרצון של רעך לפני הרצון שלו. ומי שהצליח להגיע למדרגה כזאת שהרצון של הזולת נמצא בסדרי העדיפויות שלו לפני הרצון שלו, זו עדות לאדם שהצליח להעצים את כוח ההשפעה ולצמצם את כוח הנטילה עד למינימום. אלא חברים, שוואהבת לרעך כמוך זה לא להיות בן אדם. בשביל להיות בן אדם לא צריך תורה וגם לא צריך מצוות. צריך בסך הכל לרצות להיות בן אדם. למה? כי להיות בן אדם זה לא להציב את הרצון של הזולת לפני הרצון שלי. להיות בן אדם זה להניח מקום לרצונות של אחרים ליד הרצון שלי. כלומר, זה להתחשב ברצונות של האחרים, אבל לא להעמיד את הרצונות של האחרים לפני הרצון שלי. אם תתבוננו בהיסטוריה תראו שהרבה מאוד אומות ניסו לחנך את בניהם לכל מיני תפיסות אידיאולוגיות. היה הפשיזם שהציב את המדינה לפני הכל. היה הקומוניזם שאמר שהזולת חשוב לא פחות ממך. אבל לא קמה אומה בהיסטוריה שחינכה את בניה להציב את הרצון של הזולת לפני הרצון שלי, חוץ מהיהדות. מדוע? כי כדי להציב את הרצון של הזולת ליד הרצון שלי, או כדי להציב את המדינה מעל הרצון שלי, לא צריך מניע. זה סדר העולם. אבל כדי שאני אבטל את רצוני מפני רצון הזולת ואניח את רצונו לפני רצוני, בשביל זה צריך מניע. והמניע הוא תורה. לכן אומר שמעון הצדיק שהיה משיירי כנסת הגדולה, על 3 דברים העולם עומד. על תורה, עבודה ועל גמילות חסדים. למה העולם עומד על תורה? כי תכלית בריאת העולם היא האדם, ותכלית בריאת האדם היא שיגיע לדבקות, והדבקות מושגת רק בהשתוות הצורה. והשתוות הצורה היא ואהבת לרעך כמוך, ובשביל ואהבת לרעך כמוך צריך מניע, כי המניע האגואיסטי לא יכול להציב את הרצון של הזולת לפני הרצון שלי. הוא יכול להביא אותו מקסימום להיות זהה, שווה בחשיבותו לרצון שלי. ואת הדברים האלה כותב בעל הסולם על הקומוניזם, וכך הוא כותב: ואולם, חטא אחד חטאה אומה זו, והשם לא יסלח לה. והוא, כי כל העבודה הזאת היקרה והנישאה שהיא ההשפעה לזולתו, שהחלו לעבוד בה, צריכה שתהיה לשם השם יתברך ולא לשם האנושות. ומתוך שעשו את עבודתם שלא לשמה, לפיכך אין להם זכות קיום מצד הטבע עצמו.
בעל הסולם חזה את כישלון הקומוניזם עוד לפני שהוא נסתיים מסיבה פשוטה. כשבונים חברה שמבוססת על ואהבת לרעך כמוך, אבל מסלקים מהמניפסט הקומוניסטי את הקדוש ברוך הוא, האינטרס מאחורי הקומוניזם הוא האדם עצמו. והטבע לא יכול לחיות על פי השיטה הזאת. לכן, כדי להגיע למדרגה שאני מציב את הרצון של הזולת לפני הרצון שלי, אני זקוק למניע שמגיע מבחוץ, אני זקוק לתורה. תורת השם, כלומר הרצון להגיע לדבקות בהשם, הרצון הזה הוא שיכול לגרום לי להעמיד את הרצון של הזולת לפני הרצון שלי, ולכן אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. אלא שכדי לחיות על פי התורה בדרך הזאת ולהביא את הרצון שלנו לצמצום מינימלי ואת הרצון להשפיע אל המקסימום, אנחנו זקוקים לעבודת הלב. וזו העבודה של שמעון הצדיק. העבודה היא להכיר עד כמה השימוש ברצון שלנו לקחת מרחיק אותנו מהקדוש ברוך הוא. ביום שנבין שהלקחת מרחיק אותנו מהקדוש ברוך הוא, עבודת הלב הזאת בשילוב התורה, שניהם יחד, תורה ועבודה, הם שיביאו אותנו אל גמילות חסדים, שהרי עולם חסד ייבנה. כלומר, בניין העולם תכליתו שימוש בחסד, והחסד הגבוה ביותר הוא ואהבת לרעך כמוך, ולשם אפשר להגיע על ידי תורה ועבודה שמביאים לגמילות חסדים. לכן שמעון הצדיק מציב לנו כבר במשנה השנייה של פרקי אבות את הכלל הזה כדי להראות לנו את הכיוון ואת היעד שלשם צריך ונדרש להגיע החסיד שמבקש לקיים את מה שנאמר במילי די אבות. בהצלחה, כל טוב לכם.